איך היא הוקמה? היא הוקמה בבית של חברה טובה שלי, שלמדנו ביחד, והיא אומנית, וגם כן מולטי טלנט, אסתי לבני. בטח. זה יקום. והיא הקימה שם קבוצה של ציירים, ציירים עם אמביציה, עם מעוף. ואנחנו היינו גם בקבוצת כתיבה. ואיתם אני הייתי כל הזמן. ספטור היה חלק מזה. הוא גיבש אותם, והם הפכו להיות קבוצה של צבע בטבע. פעם בחצי שנה בזמנו היה מוציא אותם לטבע והמציאו. וכל אחד היה מאוד מיוחד, והם מאוד אהבו אותו. הוא היה כמו אבא רוחני שלהם, והיה חבר שלהם. ויש צלחת? ואצל אסתי לוי בקיבוץ, בבית הקטן שלה, היו אולי 50 איש. איך נכנסו? אני לא יודעת. כשבאו, התרחבו הקירות. כמו שאצל נתיבה. אתם רואים, לא היו כיסאות, יש כיסאות. לא היה מקום, יש מקום. אוכל יש לכל השכונה. הכל, ככה זה היה. והקבוצה הזאת התפתחה, עד היום היא פועלת. יש המון אנשים שם, התפתחו עוד אנשים. בדיוק צלצלתי לי היום. והם מאוד העריכו את כפתורת, אם לא העריצו אותו. וכל אחד התפתח לאו דווקא בכיוון של כפתורי, הם לא חיפו אותו. מה שהיה טוב אצל כפתורי שהוא כיוון את כל התלמידים שלו בהתאם למה שהם. עכשיו אני אומרת אצל ניצה שאני הכרתי את כפתורי, אז היא אומרת לי זה אבא שלי. ואז נהיינו גם חברות על הסיפור. ושכחתי מרדך רכב, שכחתי לגמרי מזה. בטח. בדיוק היום צלצלתי לאסתי, אבל היא לא ענתה. היא לא תענה. בסדר, כן. נתיבה זכית בגדול באבא.